טוב, אז הרבה ביקשו את ההקלטה של זה, אז אנחנו נקליט את ההרצאה הזאת ואנחנו נשלח את ההקלטה בקבוצה. ההרצאה היא על Angular מתקדם, אנחנו ספציפית נדבר על NGRX, דברים חדשים שיש ב-NGRX, וטעות נפוצה שאני רואה ב-NGRX שקורית הרבה, שאנחנו נעבור גם לספרייה שנקראת Angular Query או Tanstack Query, מתוך המלצה בהרצאה הזאת לא להשתמש ב-NGRX לאחסון שאילתות מהשרת בעצם לסרבר קאש. אז אנחנו ניצור פרויקט חדש, נעשה Angular CLI latest, נעשה new, נקרא לפרויקט NGRX Angular Query. אני אוסיף את הדגל מינוס מינימל. מינימל זה אומר שהטמפלטים, לא יהיה טמפלטים חיצוניים, לא יהיה CSSים חיצוניים, מינימום של קבצים. העיצובים אנחנו נבחר, הוא ישאל אותנו איזה עיצוב אנחנו רוצים, להשתמש ב-CSS זה לא כרגע הפוקוס שלנו. האם אנחנו רוצים Static Site Generation, אנחנו נבחר לא. אנחנו ניתן לו כמה שניות לפתוח את הפרויקט. בזמן שהוא פותח את הפרויקט, אני כן אגיד שאני עכשיו בתהליך של לעשות אופן סורס לקורסים שלי, להפיץ אותם בחינם, הכל דרך איזה אקדמיה, לא למטרות רווח, שנקראת אקדמיז, מתוך תפיסה שחינוך צריך להיות משהו אופן סורס וחינמי. אז סוג של איזה פרויקט אופן סורסי, אפשר לקרוא לזה כמו הוויקיפדיה של מקודדים, שבו אני מפיץ קורסים, תוכן חינם, מוזמנים לעשות סטאר בגיטהאב. חוץ מזה יש את הצ'אנל שלי, אקדמיז ביוטיוב, אז תעשו לו סאבסקרייב, אני מפרסם שם תכנים למתחילים, מתקדמים. אז תעשו סאבסקרייב, לייקים. את כל מה שאנחנו נכתוב היום, אנחנו נעלה גם בגיטהאב, אז פתחתי פרויקט, אני אוסיף אותו. נוסיף את הרימוט, אז הוא פתח לנו את הפרויקט שלנו, NGRX Angular Query, ולזה אני אוסיף git remote add, ונעשה git push origin main. סבבה, ועכשיו כל מה שאני כותב, אני אדחוף בסוף והכל יהיה פה. בואו נפתח את הפרויקט הזה ב-VS Code. ההרצאה תהיה הרבה לייב קודינג, כלומר לייב קודינג זה קודם כל יהיו לי בטח פשלות במהלך הדרך, אבל חוץ מזה לייב קודינג לא לדאוג אם לא לגמרי קלטתי איך הפונקציה הזאת נקראת או API או Option, זה ה-API משתנים, המהות היא יותר חשובה מבדיוק כל שורת קוד שאני רושם, אז חשוב יותר להבין מה אני עושה מאשר כל פיסת קוד שאני רושם. אז ברידמי פה אנחנו נסכם את השיעור. אז המטרה של השיעור זה קודם כל לדבר על בכללי Angular 17, כל מיני דברים חדשים, נקרא לזה סילבוס. אז Angular 17, אנחנו נראה כל מיני דברים חדשים במהלך הפיתוח של Angular 17, אנחנו גם נדבר על NGRX ואנחנו נדבר על ספרייה שנקראת Angular Query. זהו, תרגישו חופשי לשאול שאלות אם יש לכם, ניתן לו רגע להוציא את זה. נעשה מיוט. שנייה. טוב, סבבה, אוקיי, אז בואו נתחיל מתרגיל מאוד פשוט. פתחתי פרויקט חדש, אני רוצה לעשות
קומפוננטה שמציגה רשימה של, אני לוקח מאיזה API, בעצם רשימה של GitHub repositories. אז אני אצור סרוויס חדש, npx ng generate service, נקרא לסרוויס הזה GitHub repos, ונוסיף את הדגל skip test כדי שהוא לא ייצור לנו טסטים. סבבה. יצרתי את הקובץ GitHub repos. סבבה. מה שאני אעשה פה זה אני אעשה פונקציה get repos, ומה שאני אעשה בפונקציה get repos בסרוויס הזה זה פשוט פונקציה ש will send a request to a server to grab a list of GitHub repositories. נכון? אז בשביל לשלוח שאילתות, נכון? אני צריך HTTP client, נכון? אז אני אעשה inject, ואני אעשה inject ל-HTTP client. HTTP client, נעשה לו import. תרגישו חופשי לעצור אותי אם יש לך שאלות. אז עשיתי import ל-HTTP client. עכשיו אם אני עושה ל-import ל-HTTP client זה כנראה לא יעבוד, כי אני צריך גם להוסיף את המודול שלו, נכון? אז app component, אם אני עכשיו אעשה inject, אעשה import ו-app component לסרוויס שיצרתי, עושה לו גם inject, וזה הסרוויס שלנו שנקרא לו GitHub. סבבה, את ה-H1 הזה אנחנו נמחק, ואני אפעיל את הפרויקט npx ng serve. אוקיי, זה לא עובד בגלל שכרגע אנחנו ביקשנו HTTP client, נכון? No provider for HTTP client, וכדי להשתמש ב-HTTP client אנחנו צריכים להכניס את המודול שלו. בגרסאות היותר חדשות של Angular יש גם תמיכה לעבודה עם קומפוננטות שהן standalone, כלומר לא צריך, אפשר עדיין לעבוד עם מודולים, אבל אפשר גם לעבוד עם קומפוננטות שהן standalone, שפשוט כל קומפוננטה מבקשת מה שהיא צריכה בלי מודולים. אני מוצא את זה צורת עבודה הרבה יותר נוחה. ב-app config, אם אתם בצורה כזאת שאתם לא עובדים עם מודולים, ב-app config אתם יכולים להגיד ב-providers שאתם רוצים לספק את הפרוביידר של HTTP, import מתוך Angular common HTTP, אז יש את ה-provide שלו, ואם אני שם את זה בתוך ה-providers, אז אני יכול לעשות inject ל-HTTP. אז עכשיו זה עובד. סבבה, בואו נחזור לקוד שלנו. ה-GitHub Repo Service, אני אשתמש ב-HTTP Client כדי להוציא את הבקשה. אז this.http הוא משלים לי, האוטופיילוט, יש כל מיני API'ים להשיג את ה-GitHub repos שכל מיני אנשים עשו, אז הוא פשוט משלים לי לאחד מהם, אני אעשה לזה return. אוקיי, אז שלחתי שאילתה להשיג את ה-repos שלי, עכשיו בתוך הקומפוננטה של App Component, אני יכול עכשיו בעצם לקחת את השאילתה הזאת, את התוצאה שלה, ולהדפיס את הרשימה של ה-repos. אז נקרא לזה repos $, שווה this GitHub get repos. אוקיי, אני בעצם משתמש ב-GitHub service שלי, קורא לפונקציה get repos, וממלא את זה
בתוכן שזה observable. בואו נגדיר לנו מה זה שנייה ריפוז, מה זה הטייפ הזה של ריפוז. אז אני אכין עוד קובץ נוסף שנקרא ריפו TS, ופה אני אעשה טייפ של ריפו, ולכל ריפו נגדיר שיש לו ID של number ו-name שהוא string. זה מה שמעניין אותנו מבחינת הריפוז. אוקיי, זה מה שבעצם הסוג, ה-API הזה מחזיר יותר, אבל זה בעצם מה שה-API הזה מחזיר לנו. זה הטיפוס של ה-API הזה מחזיר לנו. אנחנו יכולים להגיד שה-HTTP הזה get מחזיר לנו סוג מערך של ריפוז שהגדרתי עכשיו. בסדר? זה סתם עשיתי טייפ כדי שיהיה לנו יותר נוח לתקשר עם מה שהשרת מחזיר לנו. סבבה. אז עכשיו בואו נחזור ל-App Component. יש לי את ה-Repos דולר הזה, אני רוצה ללכת בלולאה. אז דבר אחד חדש שראינו באנגולר, אני לא זוכר מאיזה גרסה זה, אז דבר אחד, new stuff in Angular, אז דבר אחד שראינו חדש באנגולר זה standalone components. standalone components זה היכולת שלי ליצור פרויקט של אנגולר בלי להתחיל עם המודולים. המודולים היה לזה חסרונות שהם הפכו להיות מאוד, היה shared מודול והיה רשימת אימפורטים ארוכה שם, וזה הפך להיות לפעמים קלאמזי, למרות שבהרבה מקרים היה אפשר לעשות דברים שהם private ו-public בתוך המודול, שזה גם נחמד, אבל היו הרבה דרישות מצד מפתחים לעשות משהו פשטני יותר, אז standalone component. עוד משהו חדש שנגענו עכשיו באנגולר זה הפונקציה הזאת של ה-inject נהייתה יותר חזקה. עכשיו אני לא צריך לעשות כבר, פעם הייתי עושה נכון קונסטרקטור, ואז הייתי עושה את ה-inject דרך הקונסטרקטור, עושה משהו כזה. אוקיי, היום כבר לא צריך את זה, יש פונקציה שהיא inject שאפשר להשתמש בה בכל מקום שנקרא injection context, כלומר הדברים של התחול של משתנים לדוגמה זה injection context, כל מקום שהייתם יכולים להשתמש ב-dependency injector אתם עכשיו יכולים להשתמש בפונקציה של inject, שזה טיפה יותר, גם יותר חוסך לי את הקונסטרקטור, זה גם טיפה יותר נוח מבחינת טסטים. אוקיי, אז זה עוד משהו חדש, שה-inject became more powerful. אחלה, ניגע בעוד משהו חדש, זה דווקא הגיע עם Angular 17, זה ממש חדש, זה נקרא New Control Flow Syntax, אז עכשיו אני רוצה לקחת את הריפוז שלי, ואני רוצה ללכת, זה בעצם Observable, ואני רוצה ללכת על הרשימה, זה מחזיר לי מערך של ריפוז, אז בואו נעשה כזה UL, ו-LI, נגיד, וה-LI הזה, בעבר היינו עושים NG4, נכון? NG4, let repo of repos dollar, עכשיו repos dollar זה observable, אז אני צריך לגשת על זה עם פייפ של async, ואז הייתי עושה, אוקיי, פה מדפיס את ה-repo name, נכון? זה הסינטקס שהיה, הסינטקס הישן יותר, ואם אני מסתכל על הבראוזר, אני רואה את הרשימה של הריפוז. עכשיו יש סינטקס שהוא, מ-Angular 17 יש סינטקס הרבה יותר, יש כמה בעיות עם הסינטקס הזה. דבר ראשון, זה אני רואה הרבה מפתחים של Angular מפספסים, וזה הרבה בעיות ביצועים, שצריך להוסיף פונקציה track by. track by זה בעצם פונקציה שמוסיפים ל-NG4 על פי מה Angular ייצור את ה-LI'ים האלה ולפי מה הוא יעדכן אותם. וזה משהו שגורם להרבה בעיות ביצועים. זה שאנשים מפספסים את ה-track by הזה. סינטקס אחר שהוא יותר טוב, גם יותר קריא, גם יותר חזק, גם יותר פותר לנו את הבעיה של ה-track by. את אותו הדבר הזה, במקום לעשות ככה, אני יכול לעשות עם for, אז הסינטקס החדש זה עם strudel for, ואז אני אומר repo of repos $async. עכשיו, זה הסינטקס החדש, הוא מיד מטריע לי שאני לא מוסיף track. כלומר, אם אני משתמש בסינטקס החדש, אתם חייבים להוסיף
track by, וגם ה-track by הפך להיות הרבה יותר ידידותי. ב-NG4 הייתי צריך לשייך אותו לפונקציה, ואז להגדיר פה פונקציה, והרבה פעמים, ופה אני יכול פשוט track by לפי הריפו, לציין את אותו הפריימרי קי שאנחנו מקבלים. ואז זה גם משפר את היעילות של אותו for. ופה אני שם את ה-li שלי. ואת הריפו עונה, ובואו נראה שהכל עובד. סבבה. אז זה עוד משהו חדש באנגולר, זה נקרא New Control Flow Syntax, שזה אומר שאני יכול עכשיו במקום ngIf, instead of ngIf, אני יכול להשתמש בשטרודל if. ובמקום ng4, אני יכול להשתמש בשטרודל, שלום. ובמקום ng4 אני יכול להשתמש בשטרודל 4. אוקיי, אז זה עוד משהו חדש שיש שהגיע עם אנגולר. סבבה. אז עכשיו אנחנו במצב שיש לנו את ה-GitHub Repo Service, יצרנו סרוויס, שהסרוויס הזה עושה קריאה לשרת, שמחזיר ריפוזיטוריס של GitHub. אז השתמשנו בסרוויס הזה, ובקומפוננטה שלנו עשינו inject לסרוויס הזה, ועברנו על הרשימה של הריפוז שהוא מחזיר, והדפסנו לכל אחד את הריפו name. אחלה. את אותו ראוטר אאוטלט אנחנו לא צריכים, את הסטייל אנחנו גם לא צריכים, ואנחנו שמים change detection on push לכל הקומפוננטות שלנו, מומלץ בחום. אחלה. סבבה, אז זה כמה דברים חדשים שיש באנגולר. עכשיו בואו ניצור לנו עוד קומפוננטה, אותה קומפוננטה נוספת, היא גם צריכה להשתמש באותם ריפוז שלקחנו מהגיטהאב סרוויס. אז בואו ניצור לנו קומפוננטה חדשה. אני אעשה npx ng generate component או c, נקרא לקומפוננט הזה ריפו קאונטר, ולריפו קאונטר אני אעשה מינוס מינוס inline template, מינוס מינוס inline style, ומינוס מינוס keep tests. אחלה, הוא יצר לנו קומפוננטה חדשה. הקומפוננטה הזאת, מה שאני רוצה, היא פשוט הולכת לספור כמה ריפוז. This should count the number of repos. אוקיי, אז מאוד פשוט, אני גם צריך את אותו הסרוויס שיצרתי, אז אני אעשה import ל-inject. אני אקח את ה-GitHub repo על ידי קריאה ל-inject GitHub repo service, ואני גם צריך את ה-repos. אז אני צריך את ה-GitHub service, ואני גם צריך את ה-repos, אז אני אקרא לפונקציה get repos. גם פה אנחנו נעשה change detection on push. דרך אגב אפשר לעשות את זה, אפשר לעשות שהוא ייצור אוטומטית, Angular JSON, Schematics, Angular זה, ממליץ גם לעשות, איך זה נקרא? on push, לא, זה change detection push, כן. אוקיי, טוב. ואז הוא יוצר אוטומטית, כל פעם שאנחנו יוצרים קומפוננטה חדשה, הוא ייצור אוטומטית ב-Chain Detection on Push. אחלה. אז הקומפוננטה שיצרנו, מה שאני רוצה זה להדפיס את ה-repos. אז היא פה תדפיס the number of repos are, והיא תדפיס את ה-repos. גם זה observable, אז async, ופה אנחנו נדפיס את ה-length. אוקיי, אז עכשיו הוא מתריע לי על פייפ של async. שוב, כמו שאמרנו, זה standalone components. אם הם משתמשים בפייפים, אם הם משתמשים בדירקטיבים,
אתם צריכים להכניס את זה באימפורט. אז בואו נכניס את ה-common module פה, וזה העלים את זה. עכשיו יש לי שגיאה על ה-length, למה? כי זה יכול להיות passively null, אז אנגולר מגן עליי פה, ואני יכול לשים פה סימן שאלה לפני ה-length. אחלה, אז בואו נכניס את הקומפוננטה הזאת, ה-repo counter, בואו נלך ל-app component שלנו, ואני רוצה להכניס למעלה את הקומפוננטה החדשה שיצרתי. עכשיו, שוב, הוא לא מזהה. למה הוא לא מזהה? כי אין אותה באימפורט, זה בלי מודולים, אז אם הקומפוננטה א' רוצה להשתמש בקומפוננטה ב', היא צריכה להכניס קומפוננטה לאימפורט שלה. אחלה. טוב. אחלה, ואם נפתח את זה, the number of repos are 30. סבבה, אז הוא מדפיס לנו את ה-number of repos, זה עובד. מה הבעיה בפתרון שלנו? מה אם יש לנו 100 קומפוננטות, וכל אחת מה-100 קומפוננטות האלה צריכה להשתמש במידע של ה-repos. אז זה אומר שאני אשתמש בסרוויס הזה 100 פעמים, ואני יבצע 100 קריאות לשרת. אם כרגע אנחנו נסתכל על הנטוורק שלנו, אנחנו נראה שהתבצעו 2 קריאות לשרת. אחד לקומפוננטה של ה-number repos, השנייה לקומפוננטה של ה-list. כלומר, התבצעו 2 קריאות לשרת. עכשיו, אם היה לנו 100 קומפוננטות, בגישה הזאת שנקטנו, יהיה לנו 100 קריאות לשרת. עכשיו, מה ראיתי אנשים, הרבה ארגונים, הרבה מקומות עושים? מה שהם עושים הרבה זה, אוקיי, אומרים, אנחנו נעשה קאשינג, אנחנו נתפוס את מה שהשרת מחזיר, ואנחנו נשים את זה בתוך NGRX. אוקיי? עכשיו, זה הכל טוב ויפה, רק הכוונה הנכונה, בוא ניצור קאשינג, רק המשימה הזאת של ליצור קאשינג, זה לא משימה פשוטה בכלל, זה משימה מאוד מורכבת. לעשות אותה זה אומר, לעשות אותה טוב זה דבר מאוד מסובך. כי קאשינג זה אומר יש מיליון דברים בקאשינג שקשורים לפעולה נכונה של הקאשינג. האם הקאשינג שלי תקוע בזיכרון עכשיו והוצא דליפות זיכרון? האם הקאשינג שלי מכיל מידע שהוא סטייל וצריך אחת לכמה זמן לעשות לו רפרש? האם מתי אני לוקח מהקאש? האם אני יכול לקחת מהקאש? ואז תוך כדי ברקע שהוא יעשה רפרש, ואז יעדכן לי את הזה. מה מחזיק הקש שלי כרגע? המון דברים ונקודות קטנות שלרוב הארגונים שמממשים את הקש הזה בעצמם, כלומר שומרים בעצמם את מה שהשרת הזה מחזיר, הם עושים לרוב חצי עבודה, כי זו עבודה מאוד מסובכת. הדבר הכי גרוע שראיתי אנשים עושים עם המידע הזה שחוזר מהשרת, זה הם לוקחים את המידע הזה שחוזר מהשרת, והם שמים אותו בתוך ה-state management שלהם. ואז ה-state management שלהם, בפופולרי זה NGRX, ואז הם צריכים ליצור reducer, הם צריכים ליצור actionים, הם צריכים ליצור אפקטים, הם צריכים ליצור מלא דברים של NGRX, להשתמש אולי ב-NGRX Entity, להשתמש ב-Group Actions, להשתמש אולי הם עוברים ל-NGRX Data, אבל NGRX Data מאוד קשה, כלומר צריך אחר כך לקנפג אותו, שיתאים בדיוק ל-API. אז המטרה שאני לא יודע אם אני לגמרי יספיק, אבל בואו שנייה ניגע קצת ב-NGRX. אז אם אני רוצה לעשות קאשינג לזה בעצמי, משהו שאני מאוד לא ממליץ לעשות, בואו ננסה לעשות את זה שנייה אנחנו. אז אני אעשה npx ng add ngrx store, נכון? תודה. אני אוסיף את הסטור. גם צריך לעשות add לאפקט אם אתה רוצה אחרי זה. כן, מה שאתם רוצים. אם כבר לעשות את זה עם NGRX, אם כבר לעשות את זה עם NGRX, אז באמת לעשות את זה שהקומפוננטות מראות רק את האינטנט שלהם, והן בעצם שולחות אקשן, ואפקט תופס את זה ועושה זה. אם כבר רוצים לעשות את זה, זה עדיין לא, הרבה דברים מתפספסים,
אבל בואו נעשה את זה גם עם אפקט לצורך העניין, בואו נתקין גם store DevTools. would you like to proceed? yes. יש לנו מערך, אז אם כבר אנחנו רוצים לעשות את זה, תבינו כמה דברים אני צריך להתקין, כמה דברים אנחנו הולכים להשתמש ב-NGRX. יש לנו מערך של זה, אז עדיף כבר להשתמש גם ב-Entity, NGRX Entity. יש לנו גם, אמרתם אפקט, נכון? זה אפקט או אפקט? אולי אני מתבלבל בזה אפקטס. אפקט, ומה עוד? הכי טוב שנעבוד עם התיעוד, כי אני כנראה אפספס הרבה מאוד דברים. בואו נראה. ואחר כך אנחנו נדבר על דאטה, store, effects, entity, signals, operators, אוקיי, טוב, סבבה. אחלה, אז סבבה, אז אם אנחנו רוצים עכשיו לאחסן את גם אפשר להתקין סכמטיקס, אם אתם רוצים ליצור, כמו שיצרתי את הקומפוננט, כמו שיצרתי לסרוויס, אז אם מתקינים סכמטיקס יש פקודות ליצור את ה-reducer, actions. anyway, אז בואו ניצור reducer שיחזיק את הריפוז, אז ניצור לזה את הכל בתיקייה, נקרא לזה תיקייה הזאת state. בתוך ה-state אני אצור, בואו נתחיל, אז ב-app config, ברגע שעשיתי include לסטור ולסטור DevTools, בואו נראה שזה עובד בסדר, יכול להיות שאני צריך להתחיל את זה, אז אם אני מסתכל פה, אני אמור לראות ב-Redux DevTools, סבבה, אז זה עובד, ולצורך העניין, רק כדי לראות שזה באמת עובד, אני יכול להגיד שה-provide store שלי מכיל נגיד repos, שזה מכיל פונקציה, ש-state ונניח מחזירה 0, סתם. אז repos זה 0, אוקיי, אז זה עובד, סבבה. מגניב. אוקיי, אז בואו ניצור את הרדוסר שלנו, בואו נעשה קובץ חדש בתוך הסטייט, נקרא repo.reducer, נעשה import from, את הרדוסר שלנו אנחנו ניצור עם NGRX entity, אז בגלל שזה מערך של אלמנטים, אז אנחנו יכולים להשתמש ב-NGRX entity, ו-NGRX entity צריך ליצור איזה אדפטר, אם אני לא טועה, ואז דרך האדפטר, בואו נעשה את זה. אוקיי, אז אנחנו יוצרים איזה, אנחנו מציינים את הסטייט שלנו, אז הסטייט שלנו יכיל, זה הריפו שלנו במקרה הזה, יש לו ID ו-name, יש לנו state, רגע, אוקיי, אז הוא מגדיר את הסטייט שלו כ-extends entity state, אז זה מגדיר לנו entity state, כלומר שאחד האנטיטיז שלנו, שבעצם הוא מוביל לנו entity state, לא צריך להרחיב את זה יותר מדי, entity state, אנחנו יכולים להגיד export, נקרא לזה repo state, extends entity states, ונוסיף פה את הריפו שלנו. אחלה. אוקיי, אז זה ה-state של ה-entities של ה-repos. בעצם אני אצור state שנראה כזה דבר. ה-state שלנו, נעשה את זה ככה. ה-state שלנו, ה-state הכללי שלנו יראה ככה. בתוך ה-state הכללי שלנו יהיה repos, וה-repos יורכב מ-repo state. זה ה-state הכללי שאנחנו ניצור עכשיו. ה-repo state זה, אנחנו יכולים לקחת מ-NGRX entity. NGRX entity חושף לנו סטייטים של קולקשן. אנחנו לא צריכים, הוא במקרה הזה הוסיף עוד פרופרטי, אבל אנחנו לא צריכים להוסיף איזה פרופרטי,
אנחנו נסתפק רק בדיפולטי שלהם. הוא הוסיף גם פה סלקטר, וזה האדפטר, זה מעניין. אוקיי, entity adapter. ריפו, create entity adapter, ה-create entity adapter שלנו זה עם הסוג של ריפו, וזה אנחנו לא צריכים להעביר, אפשר להעביר לו סורטים, אפשר להעביר לו כל מיני דברים, ובגדול הוא מנהל לכם רשימה של קולקשנים בסטייט. עכשיו האדפטר הזה, איתו אני יכול ליצור עכשיו רדוסר, עם הפונקציה create reducer, ואני יכול ליצור את הריפו reducer שלנו, שזה עם create reducer, ועכשיו הוא מספק לי, האדפטר, אותו אדפטר יכול לספק לכם את ה-initial state, מה ה-IPA של create reducer? זה צריך את ה-initial state אוקיי, הוא מספק לכם, האדפטר מספק לכם את ה-get initial state, וכל אונים שיהיה, כל אקשן, כל פעולה להגיב לאקשן, אותו האדפטר יכול לספק לכם אם זה פעולה רגילה על קולקשן. אוקיי? אחרי שיצרתי את אותו הריפו רדוסר, אני יכול ללכת ל-app config, להגיד שה-provider store שלי, יש לו ריפוז, וזה הריפו רדוסר. אוקיי, עכשיו אם נעבור לבראוזר שלנו, אז הריפוס שלנו, זה בעצם מה שה-NGRX Entity נותן, ניהול של קולקשנים. אז הקולקשנים משודרים ב-IDs, זה ה-ID של הקולקשנים, הדיפולט שלו זה ID, אבל אפשר להגיד שה-ID משהו אחר, וה-Entities עצמם מסודרים בצורה של אובייקט. סבבה. חוץ מזה, בוא ניצור לנו אקשנים. אז בוא ניצור לנו repo.actions. אגב, עוד משהו שהוא נותן לכם סלקטורים גם, שזה גם משהו נחמד. אז אותו אדפטר, דרכו אפשר לעשות גם סלקטורים לאותם קולקשנים. אוקיי, עוד מעט אנחנו ניגע בזה. אבל נעשה אימפורט מתוך NGRX Store. NGRX Store יש פונקציה שנקראת Create Action Group, עכשיו שהיא טיפה יותר נוח, אפשר לאגד בתוכה מספר אקשנים. אז בואו נגדיר לנו Repo Action, Create Action Group, ו-Create Action Group, הפרמטר הראשון, source שזה string, ה-events שזה השם, נניח set repos, ופה מה הוא מקבל עם props, הוא מקבל repos של מערך של repo. סבבה, אוקיי, אז זה האקשן שלנו, בינתיים יש לנו רק אקשן set repos בתוך קבוצה שנקראת repo, ועכשיו אני יכול לחזור חזרה לרידוסר, וברידוסר שלי אני יכול לעשות on, בוא נעשה, נראה את ההשלמות שלו, בוא נעשה import ל-repo actions, on repo actions, זה לא זה, נקודה set repos, תשתמש באדפטר set on, זה נראה בסדר, אוקיי? אז כביכול עשינו פה, יש פה כמה קיצורים של NGRX Entity נותן, אז הוא נותן לכם כל מיני פעולות של הרדוסר. עכשיו, בגדול, אנחנו נדלג על האפקטים, אני לא יודע אם יש לי זמן, כי יש לי עוד 10 דקות. טוב, בוא נעשה גם את האפקטים זריז. בוא נעשה Repo Effects. טוב, בגדול בוא נתחיל לפני האפקטים, נראה שזה עובד, ואז נעבור לאפקטים. נניח ה-App Component עושה את הקריאה לשרת, בוא נעשה, נגיד הוא עושה Implements, במקום לקחת את המידע מהשרת,
בואו נעשה משהו כזה. הקומפוננטה שלנו עושה implements ל-on init. ניקח עדיין את ה-GitHub service. נעשה ng-on init. ב-ng-on init הוא יקרא ל-dis.github.getRepos. נניח הוא יעשה subscribe. הוא יבקש את הסטור. בואו נעשה inject גם לסטור. אוקיי, אז הסטור שלנו, ונעשה סאבסקרייב. בסאבסקרייב אני מקבל את הריפוז. בריפוז אני אקרא ל-store.dispatch, ובדיספאץ' אני אקח את האקשנים שלנו. סליחה. אני אקח את האקשנים ואעשה repo actions.set repos עם אותם הריפוז שקיבלתי מהשרת. חסר לי. אוקיי, בואו נראה רק שהכל עובד. בואו נחזיר את הריפוז הזה לצורך העניין, אבל בואו רק נראה שהסטור שלנו, שאנחנו מצליחים לאכלס אותו, אז אנחנו רואים ש-set repos קרה, ואנחנו רואים שה-IDs מתמלא, וה-entities שלנו מתמלא. שימו לב כמה סיבוכיות, כלומר זה המון סיבוכיות, ועדיין לא עשינו את זה נכון, כן? כי עדיין הדרך הנכונה לעשות את זה, אם את משתמשים ב-NGRX, זה להשתמש באפקטים. אז אני לא צריך לעשות את זה, אני צריך ליצור איזה, בואו נעשה repo.effect. נעשה, בואו נעשה injectable. נעשה export. קלאס שנקרא לזה repo effects. repo effects אנחנו נשתמש באימפורט מתוך ngrx effects, נקרא לפונקציה create effect ונעשה create an effect. אז במקום לעשות set repos, action של set repos, מה שאני אעשה זה action שאני רוצה, אני מביע נכונות שאני רוצה לקרוא את הריפוז. כלומר, קומפוננטה לא יוזמת את הסט ריפוז, היא אומרת, אני רוצה לעשות read repos. וזה נגיד empty props. אוקיי? אז עכשיו קומפוננטה מביעה נכונות. אז הקומפוננטה שיצרנו, היא כבר לא עושה את הפאץ' עצמו. מה שהיא עושה, היא קוראת לסטור dispatch, והיא אומרת שהיא רוצה להשתמש בריפוז action. למה הוא לא משלים? אוקיי, read repos. אוקיי? האפקט שלנו רואה שקומפוננטה מביעה נכונות לקרוא את הריפוז, ואותו אפקט, create an effect that will send a request to a server to go to GitHub provider when the action set repos happen. אז כדי לעשות את זה יש פונקציה שנקראת create effect, אז נעשה set repos. set repos, אני לא זוכר את ה-API, זה גם עקומת הלימוד של NGRX היא לא פשוטה בכלל, וכל זה כדי לבצע קאשינג למשהו מהשרת שאנחנו בסוף לא מבצעים טוב, הם מבצעים מאוד מסובך. אז אני מקווה שאני אספיק פה, אני קצת חורג מהזמן. אז אפקט create effect
אוקיי, אז אותו create effect לוקח, עושה inject ל-actions, אז משהו שאפקט מביא לנו זה את הסטרים של האקשנים שקרו, שאני יכול לעשות להם inject. אוקיי, ואני יכול, ואז אני יכול להתחיל מהאקשנים של האבנט, לחפש אקשן מהטייפ הנכון, סליחה, לחפש אקשן מהטייפ הנכון, בואו נעתיק את זה. אז creative effect מקבל פונקציה, הפונקציה הזאת מקבלת, משתמשת באקשן פאי, בסופו של דבר היא צריכה להחזיר observable של אקשן, כלומר כל זה מחזיר בסוף אקשן חדש, אז בסופו של דבר אני צריך להחזיר מפה אקשן, אז הוא משתמש ב-this actions נקודה פייפ, וזה מכוסה בפייפ הזה, משהו כזה. כן, אנחנו לא נמשיך את הדוגמה הזאת, גם כי היא ממש מסובכת, וגם כי יש תחושה שכמות הקוד שרשמתי בטוח יש לי הרבה באגים פה. this נקודה, אנחנו צריכים לעשות גם inject לגיטהאב. GitHub, get repos, pipe, לוקחים את המאפ ולוקחים נניח catch-error, המאפ פה הוא מקבל repos והוא צריך לשלוח את ה-repo actions שלנו, repo actions נקודה set repos עם repos. בואו נעשה בלי catch לצורך העניין. אוקיי, זה משהו כזה, יש לי פה איזה אקסטרה זה. אוקיי, אחלה. זה משהו כזה, אני בספק אם זה יעבוד, of type זה לא הטייפ הנכון של האקשן, זה צריך להיות עם ה-repo actions שלנו, נקודה read repos, נקודה to string אולי. והאפקט הזה אנחנו צריכים גם לרשום אותם, אז צריך up config, צריך לעשות provide effect, ופה צריך לשים את אותו איך קראנו לזה? repo effect. אוקיי, ועדיין אני בספק אם זה יעבוד, בטוח יש שם איזה בעיה. אבל בגדול ה-read repos אמור להקפיץ, צריך לדבק את זה. בגדול ה-read repos אמור להקפיץ את האפקט, האפקט צריך להתחיל לעבוד ולהוציא אפקט של set repos עם ה-repos הנכון. זה היה עם אפקט. עכשיו, מה שאני מציע, מפתחי React כבר עובדים עם React Query כבר יחסית הרבה זמן. מפתחי React הרבה פעמים משתמשים, כבר לא מאחסנים, בגלל שיש React Query, כבר לא מאחסנים בתוך Redux או State Management את התשובות מהשרת. עכשיו את אותו 10-stack React Query יש גם ל-Angular. והדבר שלדעתי הכי חשוב ב-State Management כמו NGRX זה לדעת, וזה לאו דווקא NGRX, זה נוגע לכל State Management שאתם משתמשים בו, זה לדעת מה אתם צריכים לאחסן שם. וזה אולי הדבר הכי חשוב שצריך להוציא מהשיעור הזה. מה אתם מאחסנים ב-NGRX? כי NGRX לטעמי עושה עבודה מאוד גרועה בסרבר קווירי. ואני לא הייתי מאחסן שם דברים כמו שאילתות מהשרת. בשביל זה הייתי משתמש בספרייה אחרת, הגרסה של React Query, הגרסה של 10-stack Query
לאנגולר, שזה ng-init query. אנחנו נסיים עם מה כתבתי? ng-init query? לא. הגרסה של ng-init query, אנחנו נתקין את זה, שנייה, נראה איך זה עובד. אוקיי, אז במקום להשתמש ב-NGRX, אני הולך לסרוויס שלי, ומה שאני עושה, אני לוקח, פשוט עוטף את הקריאות שלי. אותם הקריאות שאני מוציא של השרת, אני עוטף אותם, אני עושה inject query מהחבילה שכרגע התקנתי. אני אקח את ה-query, אעשה inject query, ובמקום להוציא את השאילתה הזאת של השרת, אני הולך לעטוף אותה. אז אני אעשה, שים את זה בהערה, יעטוף את אותה קריאה. Angular query צריך query key, הוא מאחסן דברים בתוך הקש, אז הוא צריך איזה מזהה למקום שבו הוא יאחסן את זה בקש, אז נקרא לזה repos, זה צריך לקבל מערך של סטרינגים, והוא צריך לקבל פונקציה. הפונקציה צריכה להחזיר observable, בעצם לעטוף את הקריאה, זה בעצם הפונקציה מחזירה את הקריאה. עכשיו נקרא ל-get repos פה, עכשיו הקומפוננטות שלנו, נלך ל-app component, נקרא ל-get repos, כבר לא נעשה את כל הדבר הזה ואת ה-store, נקרא ל-github repos service, לא נעשה את ה-implement init. אוקיי, אז נקרא ל-get repos, אנחנו נקבל result, אוקיי, ה-result, ה-repos, אנחנו נקרא את זה עם async, ונקרא את הדאטה שלו. מה עשיתי לא נכון? repos, Person expected of keyword at column 18, data in user, app component, TS 20. אולי הפסיק נקודה הזה? יכול להיות? לא קשה. לא, הפסיק נקודה מפריד עם הטראק. זה expected of keyword at column, עוד שנייה, נמחק את זה. רגע, async, result, פה אולי קראתי את זה לא נכון. יש לי result דולר, זה בסדר, repos זה בסדר, result דולר זה מסוג observable, async, בסדר, לא זה, error must have a simple method that returns, לא, זה לא נראה לי, זה עם, שנייה, אולי זה, error must have a method that returns user, שנייה אחת, result dollar async, result dollar async, לא יודע מה, כנראה הסימן שאלה, זה פחות או יותר מה שעשיתי מקודם. אוקיי. סבבה, אז עכשיו, ואותו דבר אני אעשה בתוך ה-repo counter, ובזה אנחנו נסיים את הדוגמה, גם נעשה get repos, נקודה result dollar, result dollar, נקודה data, נקודה length. אוקיי, בואו נחזור לדוגמה שלנו. בדוגמה שלנו, אוקיי, אז עכשיו הקריאות מתבצעות, מספר הקריאות כרגע הוא 2, אבל בואו נלך חזרה ל-GitHub Repo Service ואני אוסיף
בתוך זה stale time, שאני רוצה ה-stale time אומר, stale זה כאילו ריקבון, מתי המידע עובש, מתי המידע כבר לא צריך לרפרש אותו. זה לא אומר כמה הוא מוחזק בקש, זה אומר הוא יכול להיות מוחזק בקש אבל לא עדכני. כלומר כל עוד יש אותו בקש הוא יביא מהקש, כל עוד יש בוא נגיד stale, אבל אם אני אבקש את המידע והוא לא מעודכן אז הוא יבצע בבקראונד, הוא יבצע עוד בקשה כדי לעדכן את המידע. אז בוא נגיד ל-30 שניות. כמו אינטרוול? עושה כאילו... זה לא אינטרוול, אגב יש פה אופציה לעשות אינטרוול, ריפאץ' אינטרוול, אתה יכול להגיד לו אני רוצה כל כמה זמן, כל 30 שניות לעשות ריפאץ'. זה לא אינטרוול כי הוא יחכה שאתה תבקש את המידע. בגדול כל פעם שאתה מבקש את המידע הוא אומר אוקיי בוא נסתכל על המידע stale, אז הוא ייתן לך את המידע הרקוב, אבל הוא יבצע בקשה ברקע לעדכן את המידע ויחליף לך את המידע במידע מעודכן ברגע שהבקשה תחזור. חוץ מזה אתה יכול להגיד גם refetch time אם אתה רוצה אחת לכמה זמן לעשות זה. כרגע יש לנו קריאה, יכול להיות שזה בגלל האפקט שעשינו, אבל בגדול אמור להיות קריאה אחת. יכול להיות שאיפשהו הסתרתי, בוא נוריד את האפקט הזה שנייה. קונפיג, נוריד את הריפו אפקט ונשים את זה בהערה לצורך העניין. אוקיי, אז עכשיו באמת מתבצעת קריאה אחת. אז האפקט שלי כן עבד, כנראה האקשן שהוא הוציא בסוף, מה שהיה שם זה. אז עכשיו באמת מתבצעת קריאה אחת, אגב כל 30 שניות עשינו refetch time, כל 30 שניות הוא ירפרש את זה. יש לכם גם dev tools כמו Redux כדי לראות מה הקש שלכם מחזיק, ותחשבו כמה דברים זה חסך. זה חסך לכם את האקשן, את האפקט, את הרידוסר, זה חסך ללמד צוותים איך Redux עובד. בסופו של דבר תנסו להבין מה state management צריך להכיל, צריך להכניס לתוכו, וזה לדעתי לא צריך להיות קריאות שרת. לעבוד עם ספריית קאשינג יהודית, כמו Angular Query, ולא לאחסן את הקריאות שרת ב-NGRX, הולך לחסוך לכם ים boilerplate code, ים סיבוכיות, כי גם אני התחלתי להסתבך עם האפקטים, וגם אני עובד עם תיעוד צמוד, כי אני לא זוכר את כל הפונקציות זה די דברים מסובכים. וזהו, זה הזמן שיש לנו להרצאה. אם יש לכם שאלות תרגישו חופשי. הפואנטה בגדול הייתה תפסיקו להשתמש ב-NGRX לסרבר קאש, וזהו, אם יש לכם שאלות אז... ה-NG-NIT הזה באמת ניט, באמת מגניב. לא יודע שזה קיים, וגם ראיתי הרבה דרכים ממש שונות לממש NGRX, זה השתנה הרבה מאז שהתעסקתי עם זה פעם האחרונה. כן, אז יש הרבה תלונות על NGRX, יש הרבה boilerplate code ל-NGRX, זה אחד אולי התלונות המרכזיות של הספרייה, ואז הם יוצרים לכם כל מיני כלים להתמודד עם הבעיות האלה. לדוגמה, חלק מהכלים שראינו, במקום actions יצרנו create action group, אז זה יצר action בצורה יותר נוחה. במקום entities, אז הוא יוצר לכם reducer באמצעות האדפטר הזה, ואז קל יותר להסתדר עם אדפטרים. דרך אגב, ל-NGRX, לאחסון קריאות משרת, יש ל-NGRX משהו שנקרא NGRX Data, זה החלק הזה, והבעיה ב-NGRX Data זה שהוא דורש מהשרת שלכם להיות מאוד ספציפי, וברגע שאתם יוצאים מהספציפיות הזאת, אתם תצטרכו לקנפג את NGRX Data, וזה לא פשוט לקנפג אותו, וזה כאב ראש, וזה להיאבק בתיעוד שהוא קלוקל, ויש לו הרבה פחות כלים, זה עדיין ניהול לא נכון של קאש. ב-10stack,
ה-stack query, אז יש פה, קודם כל זה מה שראיתם זה לא רק לאנגולר, זה גם לריאקט, לסוולט, לסוליד, יש המון דברים בתוך הספרייה, קאשינג, להוריד שכפול של ריקווסטים, אפדייטינג, הוא יעדכן לכם את המידע אם תשימו איזה אינטרוול או זה, הסטייל הזה שראינו, לדעת מתי מידע הוא כבר לא רלוונטי, תוך כדי שהוא מעדכן את המידע הוא יעדכן לכם גם את הקומפוננט בלי שתצטרכו לעשות כל מיני דברים. garbage collection, הרבה פעמים ראיתי דליפות זיכרון, כשאתם מממשים קאשינג בעצמכם עם NGRX, מתי אתם מנקים את המידע? אז הוא מנקה לכם גם את המידע, יש לו איזה טיימר של 5 דקות והוא מנקה לכם את המידע. יש פה המון דברים שהם לא פשוטים לעשות עם NGRX, וזה כלי הרבה יותר חזק לאחסון קריאות משרת. ברגע שאתם תשימו אותו, השימוש לכם ב-NGRX יקטן משמעותית. כלומר, NGRX ישמש להחלפת מידע בתוך הקליינט, לא בין הסרבר לקליינט. in the client. זהו. אז רק דבר אחד קטן, אמרת שהאנטיטי נותן סלקטורים, כאילו בילט אין. נכון. איך? כן. אתה יכול להראות דקה איך משתמשים בסלקטורים ככה? כן. אז בתוך האדפטר יש אדפטר נקודה, אני גם לא זוכר, אדפטר get selectors, כן, get selector, ואז הוא מביא לך כל מיני סלקטורים, בוא נעבור על חלק מהם, אז יש לך פה כל מיני סלקטור, יחזיר לך את הכל כמערך, את כל הקולקשנים, אז ראינו אז איפה, מחקתי שם דברים, אז ראית איך נראה הסטייט שלנו, שהיה לו ריפוז והיה קולקשנים ו-IDs, אז הוא יביא לך את כולם, select entities, מחזיר את האובייקט של entities, כי הוא מסדר אותם בתוך אובייקט, select IDs יחזיר לך את המערך של IDs, select total יחזיר לך מספר. אז זה לגבי הסלקטורים. ואז אתה, כדי להשתמש בהם, אתה עושה d-store נקודה select ואתה שם את אותו סלקטור. הבנתי, אז בעצם אם אני רוצה להביא אחד כאילו פילד כאילו ספציפי, שדה ספציפי, נגיד כמו ריפוז, נגיד אם אני רוצה להביא רק ריפוז. להביא רק ריפוז, נגיד אם יש לי כמה שדות, כן, בסטייט, ואני רוצה להביא רק שדה אחד. אז עם הסלקטור, אז כאילו זה... כן, אז אני חושב שתצטרך לשלב אותם. בוא נראה שנייה NGRX Entity, איפה זה היה? יש פה סלקטורים. Adapter. הנה, get the selectors. get the selectors. כן, אתה כן צריך להחזיר פה הוא לא, רגע, בוא נעשה select. חבל שלא השארתי את הדוגמה עם הזה. אז היינו יכולים לעשות את זה בלייב. אני חושב שאתה צריך להחזיר מהסטייט את הפיצ'ר שלה. זה לא יעבוד ככה סתם אם תעשה select all. אתה צריך לעשות לזה לפני select לפיצ'ר. יש לך פה create feature selector, ואז אני חושב שאתה צריך לעשות את הריפוז, ואז אתה צריך להפעיל את הסלקטים האלה, ואז הוא ידע מאיפה לקחת, כי אחרת הוא לא ידע מאיפה לקחת, מאיזה חלק של הסטייט אתה רוצה לקחת את זה. אז לדעתי אתה כן תצטרך לשלב את זה, אבל אני לא לגמרי זה בטוח ב100%. כן, אני אחפור בזה קצת, אבל סבבה, נתת לי כיוון. תודה. תודה רבה, גם אני אשתמש בניט, אני בדיוק הגעתי למצב שנראה לי זה ישמש אותי. בפרויקט בעבודה. מעולה.
מעולה, תשתמש בזה ותכתוב לי מה אתה חושב. אני בכל מקרה אפרסם את ההרצאה הזאת גם בקבוצת וואטסאפ, ובכללי אני אחת לאיזה שבועיים כזה אעשה הרצאות גם באנגולר, גם בריאקט, גם בנוד. זהו, אז תודה לכם. מעולה, תודה רבה. בהרצאה הבאה. ביי ביי. ביי, להתראות. ערב טוב. ערב טוב.